חזרנו ל-14 הפרש, זהו בראון. לא נכנס טוב לעניינים בראון. ספידי סמית גם הוא לא. סגב. זה הדבר שעובד, ובארוני יוצא מדעתו. מה זה יוצא? חוצה ולוקח איתו את קמפ. ואז מתחת לסל נשאר רק לוין, שעד שהוא מזיע. שהפועל ירושלים בהגנת חילופים, מבקש שהשחקן שמגיע אליו איתי סגב יעשה את היוציא לפועל, וביקש הרבה יותר סבלנות בהתקפה. תודה, בינתיים שלשה פה תעזור לירושלמים, ספידי סמית. הם קולע משם ב-60% אנחנו יודעים. אז זהו, שהוא קולע את זה על כל הליגה, לא רק על ונה. אז עכשיו ונה מתחת לסל, בכלל לא חושב על זריקה, כן מעדיף את המסירה, חוצה וספידי סמית. גם אסיסט זה משהו. שתי שלשות, back to back. טמקינס, נשאיר את זה לספידי סמית, זה מגיע לרנדולף חופשי. סוף, סוף הגיע ליווי רנדולף, נקודות ראשונות שלו. הנה זריקה טובה, וזה ספידי סמית, והוא כבר בדאבל פיגר, ראשון בירושלים. ספידי סמית, קרוס אובר, שוב חצי מרחק, אוטומט, פסק זמן של אהרוני, לא אוהב את המתודיקה הזאת. זו הקריירה של פונקס קמפ, איפה לא דיאל. סמית, הזיטיישן, חדירה, מחליף ידיים! וואי! זה זל! וואי! איזו דרגת קושי! כזכור לך, הוא עבר אותו במחצית אחת נגד מכבי תל אביב. זה נכון. הוא מסוגל להתפרצויות הבחור. כן, כבר על 19. ספידי סמית! ספידי סמית. מהשדה, לא רק באחוזים, גם בזריקות, גם בהחטאות. סמית! אלקינס בנוי! אלקינס דואט! עם הפאול של בן דוד! ואם הוא מדייק להילקח... נבדוק את זה. בינתיים יש 6 שניות להפועל ירושלים להוביל אולי עם ספידי סמית! בוודאי, והפועל ירושלים מסתכלת על זה הרצליה מלמעלה. הנה קורנליוס. חופשי לשלשה, מרים אותה, מדייק אותה! הפועל ירושלים הערב. עם ה-MVP בינתיים ספידי סמית, 21 נקודות. רוצה עוד שלשה! איזה יום מטורף לספידי סמית מחוץ לקשר! שקלעת, זה לא אומר שאתה תופס לי פה תחת, הוא גוער פה! ממש! איזה איש! ספידי סמית is in the house! תקוע, סוף שעון, מוציא לסמית, והולך לרנדולף מהפינה! איזו שלשה ענקית של רנדולף! ירושלים רוצה נקודות, שלשה והיא מנצחת, צל לשתיים והולכים להערכה נוספת, הנה השלשה והיא נכנסת! ספידי סמית! אולי שלשת המשחק. חצי צעד הוא מקבל פה על סנדי גול.